נשים רבות אשר מגיעות אל העשור החמישי והשישי בחייהן מדווחות על תופעות פיזיות מטרידות המשויכות לגיל המעבר, ואנחנו פה נמצא לו שם חדש, כי המנופאוזה ממש לא אומרים. אז מה אפשר לעשות? נאמר שלום לרועי גוניק, דוקטור לנטורופתיה. ברוך הבא למילון היופי. תודה רבה. בוקר טוב. להיות פה. אז זה קודם כל מתאים לפאנל, תראה איזה סטייל. לגמרי, סטייל לגמרי. אז תגיד לנו, מה זה בעצם סימני גיל המעבר, והאם כל אנשים יסבלו מאותם תסמינים בצורה זהה? אז קודם כל, סימני גיל המעבר, ראשית, לא כל אחת תסבול מאותן הסימנים. לא תמיד זה סבל, אתה אומר. נכון, לא תמיד זה סבל, לפעמים זה סימנים, לפעמים אלה סימפטומים, ונשים יכולות לסבול מגלי חום, הזעות בתוך הלילה, תחושות של שינויים במצב הרוח, גלי חום באמצע היום, חוויות מאוד לא נוחות, שינויים במשקל של הגוף, אפילו שינויים במבנה של הגוף. כן. אני רוצה לשאול אותך, יש הרבה מאוד סטיגמות סביב הסיפור הזה של גיל המעבר. האם בהכרח התסמינים האלה מופיעים לאחר הפסקת הווסת? אז זה מאוד מעניין שאת שואלת את זה, כי הרבה פעמים מטופלות שעדיין יש להן מחזור סדיר, מתחילות לחוות סימנים של גיל המעבר. מה שנקרא פרה-מנופאוזה, בשפה מקצועית. בדיוק, הן מתלוננות שהן מזיעות בלילה, והן צריכות פתאום להחליף פיג'מה בלילה, והמצב רוח שלהן משתנה והן לא מבינות, ואז כשאנחנו מסתכלים על הפרופיל ההורמונלי שלהן, מגלים שהן בעצם מתחילות שלב שהן אפילו לא ידעו שהן נכנסות אליו. ולפעמים זה גם מוקדם מהמצופה. יכול לקרות. זה יכול לקרות. אנחנו מדברים פה בעיקר על נשים, אבל זה קורה גם לגברים. לגמרי. איזה כיף לדעת. נכון. אז גם לזה כבר יש שם, אז אם אמרת מנופאוזה שזה קצת מילת גנאי, אני אומר, אז לגברים זה אנדרופאוזה. וכן, זה בדרך כלל קורה בערך 10 שנים מאוחר יותר לעומת נשים, אז אם נשים סובלות מזה פחות או יותר בגילאי 50, גברים זה פחות או יותר בגיל 60. התסמינים הם תסמינים דומים? התסמינים הם כאילו קצת הפוכים. גברים מדווחים על ירידה באנרגיה, ירידה בעונות, שינויים בחילוף החומרים, אז יש פתאום עלייה במשקל. איך זה יכול להיות? אני אוכל אותו דבר, אני מתאמן אותו דבר, אבל הבטן גודלת ויש לי פתאום love handles. השניצלים הידועים. אז אני רוצה לשאול אותך, רועי, אחרי שהתנחמנו בזה שזה חוצה מינים וחוצה יבשות, בוא נדבר קצת על פתרונות, מה עושים, מה אפשר לעשות עם כל הדבר הזה? אוקיי. אז במשך 25 שנה כמטפל ברפואה סינית ונטורופתיה, תמיד מצאתי פתרונות מהעולם הטבעי. אבל יש לנו היום הרבה מאוד דרכים לעזור באמת בצורה יותר טובה, אם זה באמצעות הורמונים, כאשר הורמונים בעולם שלי זה כאילו מילת גנאי. אנחנו לא נשתמש בהורמון שהוא הורמון סינתטי, אז חיפשנו פתרונות, ופה נכנסים מה שאנחנו קוראים Bioidentical Hormones. כמו פיטואסטרוגן לדוגמה? פיטואסטרוגן זו איזושהי מילה של חומרים בטבע שהם בדרך כלל עוזרים לגרות את הגוף לייצר את ההורמון. אנחנו מדברים ממש על הורמונים לכל דבר ועניין, רק שבאים מהטבע. מעניין. אז מה המשמעות באמת של ההורמונים שהם זהים מבחינה ביולוגית? זהים למה? יפה, אז באמת שאלה שתמיד שואלים אותי, גם הגברים וגם אנשים שמטופלים במרפאה, זה למה אני צריך לקחת Bioidentical Hormones לעומת ההורמון רופאת הנשים מציעים. והעניין הוא שההורמונים שהם הורמונים זהים ביולוגית, הם 100% בהתאמה להורמונים הקיימים בגוף. זאת אומרת שהורמון שהוא הורמון סינתטי, בדרך כלל ההתאמה שלו היא בין 20-30% בזהות להורמון הטבעי. לעומת זאת, הורמונים שהם באים מן הטבע, הם פשוט זהים במאת האחוזים להורמון שהגוף שלנו מייצר. ואז הגוף שלנו יודע לעבוד איתם יותר טוב. הגוף שלנו מקבל, נכון. מנצל את זה כאילו יותר. מדהים. באיזה אופן ההורמונים הללו מוחדרים בעצם? אז יש הרבה שיטות. השיטות המקובלות בדרך כלל הן משחות או כדורים, ואנחנו עובדים עם טכנולוגיה מאוד מיוחדת של החדרת ההורמון מתחת לעור באמצעות מה שאנחנו קוראים פלט. שזה בעצם הורמון שמוחדר מתחת לעור ומופרש במשך בין 4 ל-6 חודשים בצורה סדירה, ונותן את ההורמון לאישה או לגבר. אז מה היתרון שלו? משך הזמן שזה בעצם כזה slow release או... נכון, אז קודם כל באמת זה slow release. אם משתמשים במשכות, אז האם שמתי מספיק מהמשחה, האם זה יתגרד על הבגד? במקום משהו יומיומי זה כאילו משהו... פה לא צריך לנחש. לא צריך לנחש, זה נכנס מתחת לעור בפרוצדורה מאוד מאוד פשוטה, בלי תפרים, בלי כלום.
ופשוט במשך מספר חודשים נותן את ההורמון בסלואו ריליס לפי איך שהגוף צריך. זאת אומרת שאם אני יוצא לריצה, אז חילוף החומרים גובר, וכך ההורמון גם יופרש יותר. אם אני נח יותר, אז הוא עובד יותר לאט ומופרש בהתאמה. מעניין. טוב, דוקטור רועי גוניק, הבאת לנו כאן חדשנות ואף עתידנות. כן. רוצים מאוד להודות לך, היה סופר תודה רבה, מעניין. תודה לכם. תודה רבה.